במהלך הסדנות גלישה שאני מעביר בחוץ לארץ, אני תמיד מחפש את הלוקיישן המושלם, א', שתנאי הגלישה יהיו תואמים את כל רמות הגלישה, אם זה לגולשים שהם סופר מתחילים, או אם זה לגולשים שהם מאוד מאוד מנוסים, שכולם יוכלו לקבל את החוויה המושלמת במקום אחד, בלי שצריך לתזז יותר מדי. והמקום, הכפר הזה שבו אנחנו נמצאים במרוקו, בהחלט ענה על כל הדרישות שלי, אם זה גסט האוס שנמצא בלוקיישן מושלם, ממש ממש על הספוט, אם זה חוף חולי, בטוח, שתנאי הגל בו הם באמת יוצא דופן, שיכולים להתאים לכל רמות הגלישה. ובאמצעות התנאים האלה והמעטפת הזו שיצרנו כאן, אנחנו מספקים לגולשים, לגולשות שמגיעים לסדנות הדרכה איתי כאן, חוויה מושלמת גם ברמה האותנטית של המקום, וגם מההיבט המקצועי, שכל אחד ואחת יכולים לקבל את הדברים הכי טובים, שיוכלו לקדם אותו בגלישה בזמן יחסית קצר, בצורה הטובה ביותר.